ערב יום הזיכרון, אנחנו חוזרים עכשיו לבני הזוג עמיחי ושירה ישרן. הם עמדו בצומת עופרה לפני חצי שנה, ואז מחבלים ירו לעברם. עמיחי נפצע באורח בינוני, ושירה בחודש השביעי להריונה נפצעה קשה. סיוון רב מאיר מביאה את סיפורם על התקוות להציל את התינוק שלהם, שנפטר שלושה ימים מאוחר יותר, ועל המסר שלמדו מאחד הפיגועים הסחורים של השנה החולפת. הנה. הם ממש לא תכננו שנכיר אותם, שיהפכו לסמל. עמיחי ישרן, אחרי שירות בגולני, ניסה לשירה סילברסטיין, סטודנטית להוראה. הם ציפו לתינוק ראשון, עד ללילה שבו הכל השתנה. בנר שמיני, עמדנו באמת בתחנה, את התחנה בעופרה, בדרך הביתה. סתם, דיברנו על שטויות, לא יודעת, כל מיני שירי ילדים. פתאום הרגשתי עם כמה מאוד חזקה ושמעתי יריות. ישר קלטתי שזה פיגוע, והמחשבה הראשונה שלי הייתה, אין מצב, זה לא קורה לי. יש אנשים שקורא להם פיגועים, אבל אני לא מהאנשים האלה, אני סתם בן אדם רגיל, כאילו, פשוט אין מצב. והמחשבה השנייה הייתה, אני לא יודעת מה עושים למצב כזה. כאילו, אף אחד לא הכין אותי למצב שאני עומדת ויורים עליי. מצאתי את עצמי על הרצפה, אני לא זוכרת אם נפלתי או כאילו נשכבתי, אני משערת שזה השילוב של שניהם. קלטתי שנפגעתי, קלטתי שזה בבטן. לא חשבתי בכלל על ההשלכות, כאילו, כן פחדתי על התינוק, אבל הייתי בהיריון, 7 חודשים. אז הייתי בשבוע 31. מיליונים ברחבי העולם דאגו לשלומם ולשלום התינוק. כעת הם מסכימים לשחזר לראשונה את שערה, כך יעשו גם בטקס יום הזיכרון ביישוב שלהם, אלון מורה. בשטח, עמיחי שנפצע בעצמו ברגלו, החל לטפל בשירה. כשהגיעו לשערי צדק, היא הורדמה והונשמה במשך יומיים, עד שהתעוררה. אמרתי להם, מה עם עמיחי? והם הבינו ישר מה אני מתכוונת, והם אמרו לי, לא, הוא בסדר, הוא בסדר, הוא בחדר שני, עוד רגע הוא יבוא, אנחנו נקרא לו וזה. ואז אמרתי להם, אוקיי, ומה עם התינוק? הם היו, מה, ככה? אני כזה, מה עם התינוק? בינתיים אחות אחרת רצה להביא את אמא שלי. אל תגידו מה קורה. אסור כאילו להגיד לה מה המצב שלו, מה זה, כי כל התרגשות בעצם הייתה מסוכנת לה, לכל כיוון, גם לכן בהתחלה לא נתנו לי להיכנס אליה. כי כל פעם שהתקלתי היא מאוד התרגשה, ואז הדופק שלה עלה מדי, והיו צריכים להרדים אותה שוב. אז כן, זה קטע מאוד רומנטי, שאני לא זוכרת. כאילו, הם אמרו שכשהמחאה נכנס לחדר, ומתחיל ואומר מילה אפילו, אז הדופק שלי היה קופץ, אמרו ל-160. אז הם נורא נבלו, והם פשוט לא נתנו לו לבקר אותי רוב הזמן. באיזשהו שלב עמיחי נכנס, ויש לנו, אז כאילו, מאז ומתמיד יש לנו הסכם שלא משקרים חדש, אני לא משנה מה. אז ידעתי שאני יכולה לסמוך עליו. אז אמרתי לו, עמיחי, מה עם התינוק? והוא אמר לי, המצב לא טוב, אבל התינוק הוא חי, והוא נמצא עכשיו בפגיע ומטפלים בו, וצריך הרבה תפילות. זה מה שהוא אמר לי. אז אמרתי, אוקיי. העובר שיולד בניתוח חירום שרד 3 ימים. יום רביעי, אחרי שהתעוררה, ואז היא עלתה באמת, ראינו אותו ביחד פעם אחרונה, כאילו חיכה לנו שהיא תוכל לעלות, וממש כמה שעות אחרי זה כבר נפטר. השקית הזאת זה הכל דברים שאנשים כתבו. ערב יום הזיכרון, לשניהם חשוב לדבר על המסר. מסר שהצליח להעביר קורבן הטרור הצעיר ביותר, תינוק, שטרם נולד. עמוק בפנים, באמת, אנחנו עם אחד. מתחת לכל הימין, שמאל, דתי, חילוני, זה לא משנה כאילו. אני לא מהאנשים שאומרים, בשביל אחדות צריך למחוק את ההבדלים בעצם. זה לא עובד. אם יש משהו שאתה מאמין בו ושמבדיל אותך מאנשים אחרים, זה בסדר. אחדות אמורה להיות על גבי זה. סתם, מישהו שאנחנו לא מכירים, לקחה פלקט ענק כזה, הסתובבה בכבישים. אמרה, אני הולכת למשפחת אישן, תכתבו ברכה. ומילו, מילו, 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 מלא. אין מושג מהאנשים האלה, אין מושג. פשוט מילו פלקט. הגיעו 3-4 ילדים מאשדוד. באו מאשדוד, במיוחד לירושלים, נסעו בעוד כמה אוטובוסים כדי להגיע. סתם כדי להגיד, אנחנו איתכם. העם הזה באמת יש לו את זה, והוא רוצה את זה.
והוא רק מחפש את הדרך לבטא את זה. הוא רק מחפש את זה. ולצערי, כאילו, הרבה פעמים במקרים קשים, אז זה די ברור איך הם מבטאים את זה. אבל גם, לא פייר שרק ברגעים קשים מתחילים.